סיכום בנקודות לשיעור מספר 58. תגיד לי בבקשה כשאתה מוכן. נקודה ראשונה. בשיעור קודם למדנו שישנם בית ערכים הבונים כל מדרגה. הראשון, המבנה הקבוע, הנקרא דלת בחינות אור ישר. הניתן מהעליון. השני, האוביות של המדרגה שהיא המסגרת הקובעת את אותה ישות. ישות. נקודה הבאה. אוביות, הכוונה היא לאוביות המסך, דהיינו, הכוח לקבל בעל מנת להשפיע. נקודה הבאה. כוח האוביות ניתן בקביעות כפוטנציאל, אולם צריך עבודה כדי לקנות את אותה אוביות. נקודה הבאה. בכל מדרגה יש את האוביות הפוטנציאלית שלה מצד הטבע שלה. ועם עליותיה היא משלימה את הטבעה שלה והוא גמר תיקונה. נקודה הבאה. למשל זעיר אנפין באצילות. כאשר עובר דרך ערך אנפין, נקבל את הכתר שלו. ובאבא ואימא את חוכמה שבו. וביסוד את בינה שבו. ונולד במקומו, בקומת זעיר אנפין, של הטבע שלו שהוא זעיר אנפין. נקודה הבאה. כן, נקודה הבאה. כאשר עולה ליסוד, קונה מדרגת נשמה. אולם, די לו בבק די יסוד, שזה טבעו, כדי לקבל נשמה. וכן כאשר עולה לאבא ואמא, כאשר מקבל וק דה אבא ואמא, קונה את גרד החיה שלו, כי זה טבעו. וכן בערך אנפין. נקודה הבאה. מכאן גם ניתן ללמוד שסולם המדרגות אינו משתנה. היות וכל תחתון העולה לעליון לא נעשה הוא, אלא כמוהו. דהיינו, קונה רק את מידתו שלו במקום העליון. נקודה הבאה.
נקודה הבאה. ההבחנה הזו מאפשרת לנברא להיות שותף לבניית מדרגתו. ובכך לבנות ולבטא את אהבתו. עד כאן היום, תודה.